החלפת מחסנית בטנדם טיסלי 2 באמצעות מזרק אינסולין ובשימוש עם פרפרית טרוסטיל. ובכן, הנה המחסנית, אנחנו פותחים אותה. והמזרק, אנחנו ניקח את הכמות שצריך, לפחות 100 יחידות. לתוך העיגול הלבן פה אנחנו מחברים את המחט כמה שיותר באמצע ומזרקים. אני שם פעמיים 60. אוקיי. עכשיו, במשאבה נלך ל-Options ו-Load. החלפת מחסנית. בשלב הזה אני מוציא את המחסנית הקודמת שיש לי. אני יכול להשתמש בכל כלי שיש לי כדי להכניס לחריץ פה ולסובב, או אני יכול להשתמש גם במחסנית החדשה שלי ופשוט לדחוף החוצה את המחסנית הקודמת. כמובן לנתק מהגוף שלא יהיה מחובר ולזרוק אותה. את המחסנית החדשה אני מחבר במקום, ואז לוחץ על המנעול. מחכה שהמשאבה תאתר שהמחסנית במקום. ועכשיו ההודעה הזאת אומרת לחבר את הצינורית אל המשאבה ולא לחבר עדיין לגוף. אני פותח את המחסנית, את הפרפרית של טרוסטיל. יש לי פה שני צינורות, אני צריך לחבר אותם. נפתח את זה. אני אוציא את המכסה ממנו. ואני אחבר את שני הצינורות ביחד. את הקצה שלו אני אבריג למחסנית עד שאני מרגיש שזה מבפנים מספיק טוב. עכשיו שהצינור מחובר לי, אני לוחץ במשאבה על אוקיי ועל הכפתור הירוק כדי להתחיל למלא את הצינורית. והכי חשוב, בגלל שלא הוצאתי אוויר מהמחסנית, אני מחזיק את הצינור ככה למעלה כדי לוודא שכל האוויר שכן יש במחסנית יצא למעלה. מאוד חשוב. סליחה. חשוב מאוד להחזיק את זה, לראות שאין רווחים באינסולין, שהכל יוצא למעלה כמו שצריך.
ולשים לב בצד השני, לראות שיצאו טיפות. אוקיי, ברגע שאני רואה טיפות יוצאות, אני יכול ללחוץ על הכפתור האדום, סטופ. נחכה שהוא יסיים לאתר שכל האינסולין עבר ושכמה אינסולין נשאר לו. אוקיי. לוחץ פה על דן, על הכפתור הכחול, כי ראיתי טיפות מהקצה. ועכשיו הגיע הזמן לחבר את זה לגוף. יש בצד השני של המחט גומי כזה קטן שאפשר להחזיק כמו כנפיים. אני מסיר את הכיסוי של המחט ואת הדבק. שני חלקים לדבק. עכשיו, זה לא לגעת במחט או בדבק, אני ניגש לאיפה שאני רוצה לחבר בגוף ופשוט מצמיד את זה. עובר מסביב על הדבק, נותן לחיצה קטנה. יש לי מדבקה שנייה פה. אני מקלף את הדבק שלה. את החלק השני תמיד קשה יותר להוריד. ואני מדביק את זה. קרוב לאיפה שחיברתי, ככה. בסדר? מפה, יותר מאוחר, מנתקים את המשאבה מהגוף, וזה נשאר על הגוף. עכשיו, במשאבה עצמה אין צורך לעשות פיל קנולה, שזה השלב השלישי. אין פה קנולה, זה פשוט בתוך הגוף. אני לוחץ על ה-V הכחול, ועוד פעם V כחול, וסיימנו את התהליך. המחסנית מלאה ומזרימה אינסולין לגוף.